ערב טוב נשים יקרות, חנוכה שמח, יש לנו זכות לשבת כאן ביחד בסייעתא דשמיא. אני רוצה לברך בעזרת השם אותנו ואת כל עמו ישראל בעזרת השם שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שיגיע מבשר אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו גלעדי, במהרה יבוא אלינו משיח בן דוד, אליהו הנביא זכור לטוב. אמן. נשים יקרות, אני רוצה להזכיר לנו לשבוע הבא. שבוע הבא מתחיל חודש טבת. חודש טבת זה יומיים ראש חודש, זה יום שני ויום שלישי. אז כרגלנו בקודש בסייעתא דשמיא, אני מזכירה לכם במוסף של ראש חודש, במה מכוונים, בשם של הקדוש ברוך הוא, ובאיזה צירוף של השם צריך לכוון. כשאנחנו נמצאים במוסף של ראש חודש, מגיעים לברכה, ברוך אתה השם, מקדש ישראל וראשי חודשים, צריך לכוון, זאת אומרת רק לראות את האותיות מול העיניים, לא להוציא אותם מהפה. לרשום את זה בסידור, לרשום ליד זה חודש טבת, לדעת שזה הצירוף של ה... אותיות של השם של הקדוש ברוך הוא יוד כי וו כי לחודש טבת. אז הצירוף מגיע מהפסוק להשם איתי ונרמה שמו. נשים יקרות, אומר אריזל, מדוע עם ישראל מתפללים ואינם נהנים? עונה על זה אריזל ואומר, מפני שלא יודעים לכוון בשם של הקדוש ברוך הוא. איזה שם? השם של הקדוש ברוך הוא, צירוף הנכון של יוד כי וו כי לכל חודש. אומר על זה דוד המלך, כי בחשק והפלטהו הסגבהו כי ידע שמי, יקראני ועיניו. איזה שם? השם לאותו חודש. ואת זה אפשר לכוון אך ורק במוסף של ראש חודש. מאחר ונשים פטורות ממוסף של ראש חודש, להעביר את זה לבעלים, לבנים, לאלה שמתפללים ראש חודש. ואם אתם אומרות מוסף של ראש חודש, אז אדרבה ואדרבה תבוא עליכן הברכה. אז אנחנו רואים שהצירוף של השם י' כ' ו' כ' לחודש טבת, הוא קוף, קוף אתם זוכרים שזה ה', אני לא יכולה לרשום את זה עם ה', כי אחרת אני לא יכולה למחוק. אז זה קוף, י', קוף, ו', זה הצירוף. כשאנחנו מגיעים לברוך אתה השם, ברוך אתה השם, מקדש ישראל וראשי חודשים. וראשי חודשים זה במוסף של ראש חודש. מוסף של ראש חודש. זאת אומרת יום שני בבוקר ויום שלישי בבוקר. זה הזמן היחיד שאפשר לעשות את זה. יום שני בבוקר ויום שלישי, אחרי שקוראים בתורה עושים מוסף, וכאן הברכה, באמצע המוסף, באמצע תפילת 18, שברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים, לעצור כאן ורק to visualize, רק לראות מול העיניים את האותיות, אני אומרת קוף אבל אתם זוכרים שזה ה', קוף י' קוף ו', ושם התשובה של הקדוש ברוך הוא, הצירוף הוא קוף א' קוף י', מתוך השם אהיה אשר אהיה. נשים יקרות, את שני השמות האלה בסייעתא דשמיא, כי זה פותח צינור של שפע, זה שעת רצון. לכן הגברים שומרים מוסף להעביר את זה הלאה ולהגיד להם לכוון בדיוק בברכה הזאת. נשים יקרות, קוף א' קוף י', כן, זה הצירוף לחודש טבת. עכשיו בשעה טובה אנחנו עוברים לחנוכה. מה עשיתי עם המחק? אנחנו עוברים לחנוכה נשים יקרות, ואתם זוכרות שיעור שעבר אמרנו גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, ואז דיברנו על המחלוקת שהייתה בגמרא. אמר רב אחא, איפה שמים את החנוכיה? אמר רב אחא, מימין לפתח. אמר רב שמואל, משמאל לפתח. ההלכה נקבעה משמאל. עכשיו נשאלת השאלה למה, אז עונה הגמרא ואומרת, בכדי שיהיה עטוף במצוות, מצד ימין יש לו מזוזה, מצד שמאל יש חנוכיה. אבל יש בזה סודות, זה לא רק זה, נשים יקרות. מה הסודות? אנחנו עכשיו נתייחס לזה. אם אנחנו שמים חנוכיה בשמאל, נכון? ויש לנו מזוזה ימין. מי שלא רואה שישב אפילו שם, שיזיז את המקום שיוכל לראות, תסתכלו. אז מה אנחנו מקבלים? ראשי תיבות, האות הראשונה בחנוכיה זה ח', האות הראשונה בשמאל זה ש', האות הראשונה במזוזה זה מ', והאות הראשונה בימין זה י'. להסתכל זה משיח. אתם רואים? משיח. זאת אומרת, עצם העובדה ששמים את שתי המצוות משני הצדדים של הדלת, פותחים פתח שמשיח ייכנס דרכו, אבל צריך להכניס אותו, כי צד אחד של המזוזה יש הרי, הדלת נמצאת ככה, נכון? זה הצורה של הדלת. זאת אומרת שיש מרווח בין המזוזה לחנוכיה, אחד בשמאל, אחד בימין, נכון? יש מרווח, צריך לקרב אותם. מה כתוב? גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, שמקרבת את הגאולה. אז בואו נסתכל, מה זה משיח? מדליקים שמונה, תסתכלו, זה מדליקים שמונה
כן, ימי חנוכה. נשים יקרות, זה משיח. אנחנו כבר רואים שבתוך משיח, אנחנו רואים שבעזרת בסייעתא דשמיא, שלעתיד לבוא, כשמגיע משיח, מתבטלים כל החגים מלבד פורים וחנוכה. תסתכלו, אתם רואים? משיח מראה את זה. בלי נדר בסייעתא דשמיא. אז איך מקרבים את הגאולה? אז אומרת הגמרא, שהמגן אברהם אומר על זה, נשים יקרות, שאומר שבחנוכה באים עניים ודופקים על הפתח ומבקשים צדקה. דרך אותו עניים מקרבים את האותיות של מם, של חטא ושין ומם ויוד. משיח מקרבים. איך מקרבים אותו? כי ברגע שפתחנו את הפתח, ועומד שם אדם ומבקש צדקה, מה אנחנו עושים, נשים יקרות? אנחנו נותנים לו צדקה, נכון? מושיטים את היד, אנחנו משלימים את שם השם, שם הוויה במלואו. איך? המטבע שאנחנו נותנים, או מה, אפילו סופגניות, מה שאנחנו נותנים, נשים יקרות, לאותו אדם, זה היוד של הקדוש ברוך הוא. ההי זה כף יד של הקדוש ברוך הוא. תסתכלו, כף יד יש בה חמש אצבעות, נכון? חמש אצבעות בגימטריה זה ה. הוו זה היד שאנחנו מושיטים, זה הוו. והנה עוד כף יד, תפתחי את היד שלך. עוד חמש, זה ההי האחרונה של הקדוש ברוך הוא. ביחד יש לנו שם, שם אביה מלא. אתם יודעים מה זה שם? ואז מה עשינו? קירבנו את משיח, למה? קירבנו את המם ואת השין ואת היוד ואת החטא, קירבנו משיח. אתם רואים כאן? כן, עוד הפעם. איך קרבנו? למה כתוב גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה? זה לא לחינם, זה במסכת בבא בתרא דף יוד. זה לא לחינם, כי באמת מקרבת תרתי משמע, כי הכל קורה באותיות. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. קודם את, לפני שמיים וארץ, נבראו אותיות א' ב' מא' עד ת'. זאת אומרת שהכל קורה באותיות, נשים יקרות. אז איך מקרבים? איך גורמים למשיח להגיע? זה נקרא אהבת חינם. ואהבת לך כמוך אני השם. זה מביא משיח. איך אנחנו מראים שאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא? בצדקה שאנחנו עושים אחד עם השני. הצדקה באה לידי ביטוי, אם זה בדיבור, שזה צדקה שלא עולה לנו כסף, רק בפה, או בפתיחת היד לתת לאנשים דברים. אז תסתכלי, נשמה יקרה, אז איך אנחנו משלימים את שם השם, יוד קי וו קי, את שם החסד של הקדוש ברוך הוא? מה שאנחנו רוצים להגיש לאותו אדם זה היוד. המחשבה ומה שאנחנו רוצים לתת זה היוד. עכשיו פתחנו את היד להחזיק ולתת, אז יד יש בה חמש אצבעות, חמש בגימטריה זה האות ה. אנחנו משיטים את הזרוע, הזרוע זה וו, אתם רואים את הוו, נכון? הזרוע זה וו. האדם השני הושיט לנו יד, זה עוד חמש אצבעות, נכון? עוד חמש זה האחרונה של הקדוש ברוך הוא. וזכינו והשלמנו את שם השם מלא, קרבנו את המם ואת השין ליוד וחטא, קרבנו משיח. תסתכלו, ומה זה משיח? מה זה אומר? מה קרבנו לעצמנו? מה עשינו? לא, יותר מי שעושה העשיר עם העני, אני עושה עם העשיר. שתבינו למה, כי ברגע שנתנו צדקה וקרב את האותיות של משיח, אז קרבנו חיים, אתם רואים חי? וקרבנו את שם. אתם רואים מה זה שם? תסתכלו טוב. מה זה שם? אני שיניתי את המיקום של האותיות, נכון? שם. שין זה 300, מם זה 40, ביחד זה 300, אתם יודעים איזה שמות של הקדוש ברוך הוא עוררנו פה? נשים יקרות, איזה שמות עוררנו כאן? תסתכלו. עוררנו את השם, אחד מהשמות זה שדי, שומר דלתות ישראל, שין, דלת והאות יוד, תסתכלו, שין זה 300, דלת זה 4, ויוד זה 10, זה שווה 314, נכון? ואת השם יוד, קי, וו, קי, שזה 26, ביחד זה 340. תראו מה עשינו. רק בעצם העובדה שנתנו צדקה, עוררנו את השמות של הקדוש ברוך הוא עלינו, ועוררנו מה עוררנו? חיים. כי מה זה צדקה? תבינו, שום דבר לא שייך לנו. אני לא אתן על זה עכשיו שיעור, אז בלי סיים, בסייעת הדשמיה נתתי כבר שיעורים על זה, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לזה. אז תסתכלו על השיעורים ברבנית איריס דת קאם, או תורה איני טעם דת קאם, פרשת מקץ גם זיכה אותי הקדוש ברוך הוא לדבר תורה. תיכנסו ותסתכלו, ויש את זה גם אפ בטלפונים, זה אפ חינם, אתם יכולים להסתכל, כך שאין בעיה לשמוע את השיעורים, נשים יקרות. עוררנו את השמות ועוררנו חיים. ברגע שעוררנו את השמות של הקדוש ברוך הוא, שומר דלתות ישראל, שדי זה שומר דלתות ישראל, זה השם ששמר, מי שאמר לעולם די אמר די לצרותיי. נשים יקרות, אנחנו רוצים שהילדים שלנו יהיו בתשובה, אנחנו רוצים שאנחנו נראה נחת מכל יוצאי חלצנו, אנחנו רוצים זיווגים, אנחנו רוצים פרנסה טובה, רוצים רפואה שלמה. זה השם ששומר, נשים יקרות, של הקדוש ברוך הוא, שומר דלתות ישראל. לכן נשים יקרות זה מאוד חשוב.
ברגע, תראו מה הצדקה עשתה, איך קירבנו משיח, קירבנו גאולה, תסתכלו ממש, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, לא לחינם חזל בחרו בזה. זה, המילים לא לחינם נרשמו שם. אין מקרה נשים יקרות. אין מקרה בחורות יקרות, תסתכלו, אין מקרה. כי מקרה זה אותיות רק מהשם, או רקם השם. הכל רק מוסתר בטבע. אין כזה דבר מקרה. הכל זה מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כל מה שקורה לנו דפק לנו הקדוש ברוך הוא על הדלת. זכינו, הבנו שהוא דופק. לא זכינו, לא עלינו. משלמים על זה אחר כך. נשים יקרות, לכן אין מקרה. אז בואו נסתכל. עוררנו את שני השמות. בואו נסתכל על הצדקה עכשיו, על המילה צדקה. הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, ואנחנו כבר מתקרבים לזה לפני חודש אדר, אתם זוכרים מחצית השקל. נתן אמר לקדוש ברוך הוא לתת מחצית השקל, נכון? אז למה דווקא מחצית? כבר אמרתי את זה באחד השיעורים. למה מחצית ולא עשירית ולא שביעית ולא 12 חלקים של השקל? כי הקדוש ברוך הוא נתן רמז, מה עושה צדקה? כי הצדיק זה המטבע, אתם רואים? זה הצדקה. אבל רק כתוב ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. מה יביא את המשיח? צדקה. עוד פעם, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. ראשי תבוא, האות הראשונה והאות האחרונה צביעה. נשים יקרות, תסתכלו, זה הצדיק. מה זה צדיק? צדיק זה צמח. הרי מי יצא, איך אנחנו ננצל? איך אנחנו ננצל באחרית הימים? יש 5 אותיות שכופלות את עצמם. מנצפח. אלה אותיות של דינים חזקים, עברנו את זה שיעורים, דינים מאוד חזקים. אלה אותיות שדרכם הייתה גאולה לעם ישראל עד היום, האות האחרונה שנשארה זה הצדיק. אנחנו ניצולים עכשיו בגלות הזאת עם הצדיק. איך קרא הקדוש ברוך הוא למשיח? צמח, צמח יצמיח, אנחנו אומרים את זה בתפילת 18, 3 פעמים ביום. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, צמח, צמח. זה הצדיק של הצדקה, נשים יקרות. ואז מה אנחנו רואות, בנות יקרות? תסתכלו. מקרב חיים, מרחיק מוות. אתם רואים? צדקה מקרבת חיים, מרחיקה מוות. לא להתקמצן בצדקה. לא להתקמצן במעשר, בדיוק לתת מעשר. נשים יקרות, אנחנו עורכים בעולם הזה. אנחנו נמצאים פה ויוצאים מכאן, והכל נשאר אחרינו. לא לוקחים כלום. אף אחד לא מכניס לתוך התחריכים, וזה עושה לעצמו כיס קטן ושם בקשיש, כי אין בקשיש בצד השני. הכל אמת, הדין אמת. לכן נשים יקרות זה עכשיו, זה עולם העשייה, זה העולם שאפשר לתקן ולעשות בו דברים, ולא רק בשבילנו, כמו שאנחנו עושים, אנחנו עוזרים לילדים שלנו, נכדים, עניינים וכלל עמו ישראל, וכל העולם כולו עומד עלינו. בראשית ברא אלוקים, בראשית בשביל עם ישראל שלמדו תורה ששניהם נקראים ראשית, ראשית תבואתה, נשים יקרות. לכן תסתכלו מה עושה הצדקה, תראו איך התגלגלה הצדקה ואיזה זכויות קיבלנו עם הצדקה, נשים יקרות. אז אנחנו עכשיו בואו נמשיך, מה הם בעצם המצוות של חנוכה? מדליקים נרות של חנוכה ואומרים הלל והודיה לקדוש ברוך הוא, נכון? מאיפה זה מגיע? מאיפה השורש של זה? נשים יקרות, אני רוצה לומר לכן שהשורש של זה, יצחק תסגור את זה מתוק, השורש של זה נשים יקרות חוזר עד פרשת נוח ושלושת הבנים של נוח, שם, חם ויפת. בואו תראו כמה זה יפה. כתוב, ויער חם אבי כנען את ערוות אבי ויגד לשני אחיו. אתם זוכרים שנוח אחרי המבול, התיבה עמדה על הר הררת, ושם נשים יקרות הוא לקח ונתת גפן, באותו יום גם הכל צמח, הוריד את הענבים, עשה לעצמו יין והלך והשתכר. אחרי שהשתכר נרדם נשים יקרות, מגיע חם ורואה את אביו ערום, ונשים יקרות הולך ואומר אומר ביער, קודם כל הוא ראה, נכון? אחר כך ביגד לשני אחיו. מה עשו שני אחים? כתוב ויקח שם ויפת את השמלה ויחסו את ערוות אביהם. מה הם עשו? הם הלכו אחורה, לא הסתכלו, והניחו סמיכה, השמלה, על אביהם בלי להסתכל. תראו מה זה הקדוש ברוך הוא, לא מקפח שכר בריאה ובריאה. מאחר ויפת, נשים יקרות, מאחר ויפת לא הסתכל על ערוות אביו ולא הוציא לשון הרע על אביו,
זכו בניו להיות מושלים בעולם. מי אלה בניו של יפת? חוזרים בחזרה לאותה פרשה. ובני יפת, גומר ומגוג. אתם זוכרים גוג ומגוג? גומר ומגוג ומדי, זוכרים? גלות מדי, פרס, המן הרשע, זוכרים? וגלות יוון? אלה הילדים של יפת, בזכות זה שלא הביט ולא דיבר, זכה שבניו יהיו מושלים בעולם. אתם מבינות את המשמעות של זה? זה אפילו מעביר צמרמורת לחשוב על זה. תראו מה זה הקדוש ברוך הוא. הוא לא מקפח שכר בריאה ובריאה, ולא משנה מי זה. תתארו לכם מה זה, לאחת כמה וכמה אנחנו, אם אנחנו נשמע לקדוש ברוך הוא. אנחנו חוזרים עד לנוח, לראות מאיפה מגיע השורש. מה עשו החשמונים? תקנו את זה. מה התיקון? תסתכלו, ועוד מה נגיע, איך מגיע התיקון? אני יכולה למחוק כאן? נשים יקרות? תסתכלו, מה עשו החשמונים? הם תקנו, איך הם תקנו? בזה שאנחנו ציווינו להדליק נרות, נכון? וציווינו בהלל והודיה. תסתכלו, נרות להביט את הראייה, נכון? זה תיקון ראייה. והלל והודיה זה תיקון הפה, נכון? למה? כי פה תראו, ויער ויגד, זה דיבר, נכון? ויער זה העין שראתה, ויגד זה הפה שדיבר, נכון? אנחנו מתקנים את הפה ומתקנים את העין. תראו כמה זה יפה. מי נתן לנו את הזכות הזאת? הרי אתם עכשיו תתחילו לקרוא, ממחר קוראים את הנסים, ואמרת כן. לכם ביום האחרון, זאת חנוכה, כי זה יום כזה גדול, תדעו לכם, זאת חנוכה, אפשר לתקן את כל מה שתיקנו עד היום. עוד מראש השנה, נשים יקרות, בזאת חנוכה. אבל תסתכלו, נשים יקרות, משה רבינו. ובואו נעבור למשה רבינו, מה כתוב עליו? כתוב במסכת ברכות דף זין, כי בשכר, כי ירא מהביט אל האלוקים, זכה משה לתמונת השם יביט. תיקן את המבט, תסתכלו. תיקן את המבט, בשכר זה תשימו לב, כי בשכר, כי ירא מהביט אל האלוקים. מתי הוא פחד, לא יסתכל על הקדוש ברוך הוא? כשהוא נגלה לו בסנה, הסנה בוער, ומשה רבינו מהפחד מוריד את העיניים, לא מסתכל. לא מביט. תראו איזה תיקון. נשים יקרות. כי ירם הביט, תסתכלו, הביט, תיקון למבט. אתם רואים? ברכות זין, כי בשכר, כי ירם מהביט אל אלוקים, זכה משה לתמונת השם יביט. עכשיו בואו נסתכל לתיקון של דיבור של משה. תסתכלו, הדיבור, כתוב, ויאמר משה אל השם, הכל בסנה. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל בני ישראל. זה, אבל זה אחרי, קודם הסנה, ויאמר משה אל השם, בי אדוני, לא איש דברים אנוכי. אומר ריבונו של עולם, אני צנוע, אני לא יודע לדבר לפני אנשים, אתה רוצה להעמיד אותי לפני קהל עמך ישראל לדבר בפניהם? אני לא יכול לעמוד לפניהם ולדבר, אומר, כי לא איש דברים אנוכי. בזכות זה זכה, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל בני ישראל, כל בני ישראל. כל זה 50, חף זה 20, למה זה 30, 50 שרי בינה, נשים יקרות. כל בני ישראל, כל בני ישראל הם חלק ממשה רבינו, ומשה רבינו הוא חלק מכל עם ישראל. שתדעו לכם, מה שהיה הוא שאומר שלמה המלך בקהלת, זאת אומרת משה רבינו משיח. משיח בן דוד מורכב ממשה רבינו גם נשים יקרות, תסתכלו. אז תיקן גם דיבור וגם הבטא, איך אנחנו מתקנים את זה, איך תקנו החשמונאים? דרך נרות והלל והודיה, איך אנחנו יודעים שזה באמת ככה? תיקון של דיבור ותיקון של העין, תראו כמה זה יפה. נשים יקרות, מה זה עין? עין זה 70 בגימטריה, י' זה 10, נון זה 50, כמה זה ביחד? 130. 130 זה 10 פעמים 13, שזה י' ג' מידות של הקדוש ברוך הוא. מה זה י' ג'? מה זה 13? 13 זה אהבה. א' זה 1, ה' זה 5, ב' זה 2, עוד ה' זה 5. כמה זה ביחד? 13. מה זה עוד 13? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם 1. 1. תסתכלו, א' זה 1, ח' זה 8, ד' זה 4, שווה 13. נשים יקרות, יש לנו שתי עיניים, ברוך השם. עין ועוד עין, 130 ועוד 130, כמה זה? 260, שם השם מלא. 10 פעמים שם השם, יוד קיבב קי, שם השם דקדושה. זה ממש מניין. זאת אומרת, אדם שמטהר את העין שלו, את שתי העיניים, נשים יקרות, זוכה להערה מהקדוש ברוך הוא. אתם מבינות את המשמעות של זה? כמה שצריך לשמור על העיניים? מי מגן על העיניים של הגברים שלנו? אנחנו. כשאנחנו צנועות, אנחנו מגנים עליהם.
בכדי שהעיניים שלו לא יסתכלו עלינו כשאנחנו לא צנועות. אז הצניעות שלנו מגנה עליהם. מי מביא משיח? עוד פעם אנחנו. בזכות נשים צדקניות נגלו עם ישראל ממצרים, ובזכותן עתידים להיגאל. מי מביא אנחנו? למה אנחנו מביאות? אומר אריזל. הדור של משיח זה הדור של האנשים שיצאו ממצרים, של עם ישראל שיצאו ממצרים, זה אנחנו. אז תסתכלו אחת על השנייה, תדעו לכם, אנחנו מביאות. איך נביא? נהיה צנועות. קדוש ברוך הוא זיכר אותי להעביר לכם שיעורים על זה, על צניעות. ויש את הדיסקים, מי שלא קיבל, אני אתן את הדיסקים על צניעות. נשים יקרות, תסתכלו טוב. לכן יש לנו שתי עיניים 260. עכשיו, מה זה הפה? בואו נסתכל. תראו, מה זה הפה? פה זה 80, ה' זה 5, ביחד זה 85. פה הוא מאוד מסוכן, כי פה יכול להיות מלא דינים. אם אני לוקחת את הפה ואני מוסיפה אחד, שזה הכולל, שזה המילה עצמה, הוא שווה 86. 86 זה אלוקים בגימטריה. אלוקים בגימטריה 86, זאת אומרת, אלוקים זה שם הדין של הקדוש ברוך הוא, לא עלינו. זאת אומרת, הפה שלנו קובע, תדעו לכם, במידה שאדם מודד לאחרים, מודדין לו. איך שהוא מודד לאחרים, מה שהוא עושה לאחרים, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, זה מה שעשית בסייעת הדשמה, גם זה מה שתקבל. במידה, זאת אומרת, אם עשה טוב, ברוך השם, יקבל הרבה טוב, ואם לא עשה כל כך טוב, לא עלינו, יקבל בחזרה, רק הוא לא הבין מאיפה זה בא לו. הוא לא יודע שזה הכל מידה כנגד מידה בעולם הזה. אז בואו נחבר, 85 ועוד 260, כמה זה ביחד? 85 של הפה ועוד 260 של שתי העיניים. תסתכלו, נשים יקרות, רגע נרשום את זה כאן, 85 ועוד 260, שזה שתי עיניים, עין כפול 2 ועוד פה, שווה 340, אתם יודעים איזה 345? משה רבינו! משה רבינו, תסתכלו, מם זה 40, שין זה 300, והי זה 5. משה רבינו תיקן עיניים, הראיתי לכם, כי הראה מהביט, תסתכלו, תיקן את העיניים. מה שמזכה אותי, הקדוש ברוך הוא להראות לכם, זה כמה התורה היא אמת. זה לא רק מלל של דברים, אנחנו לומדות דרך הפרדס, כי זה הזמן להביא משיח. אז אתם רואים ממש בעיניים, אי אפשר להתכחש לזה. והפה של משה רבינו, לא איש דברים אנוכי, איזה צניעות יש לו. תראו, 85 של הפה ו-260 שתי העיניים, 345 משה רבינו. אתם רואים משה? עכשיו בואו נסתכל. נכון, משיח, אני אמרת לכם, משה זה מה שהיה הוא שיהיה אומר שלמה המלך, היה חכם מכל אדם. אז עכשיו מה אנחנו צבענו לתקן? נשים יקרות. אדם שאין בו מידות טובות, אין בו תורה, ולא משנה שילמד מהבוקר עד הלילה, כל החיים שלו. זה לא יעזור לו. בלי מידות טובות אין תורה. כל התורה הלכה לסמך מהצד השני. אין אצלו את התורה הזאת. וכבר הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לתת לכם, אני חושבת שזה היה שנה שעברה בתענית דיבור, כי מגיע עוד מעט השובבים, אנחנו נעשה גם פה עוד פעם תענית דיבור, מלי נדר בסייעת הדשמיה. אז תדעו לכם, אם אין מידות טובות, אין תורה. מה זה? באנו לכאן רק לתקן את המידות. הרבה יותר קל ללמוד תורה מאשר לתקן מידה אחת שיש לנו. הקינה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. ונתנו על זה שיעורים, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לתת לכם שיעורים, ששלושת המידות האלה יוצרות את הטיפה על החרב של מלאך המוות. שלושת המידות האלה. זה לא שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו ככה, זה אנחנו במעשים שלנו בעולם הזה יוצרים את זה. מי שרוצה לראות את השיעורים, זה נקרא קנאת האהבה והכבוד מוצאים את אדם מן העולם. יש על זה שני שיעורים שלמים, כל אחד כמעט שעתיים, כדאי לראות ואיך מתקנים את זה. כי אם לא, אנחנו זוכים לצאת דרך מיטת נשיקה ולא דרך לא עלינו מלאך המוות. אז נשים יקרות, בואו נסתכל. אז משה רבינו בא לתקן את המידות של עם ישראל. כמה מידות? יש י"ג מידות, נכון? אז בואו ניקח, י"ג זה 13, 345 ועוד 13, כמה זה ביחד? כמה זה? 358, נכון? רק שנייה, תביאו לי למחוק כאן, זה לא רואים את זה, אז לא... אז אמרנו ככה, משה פלוס י"ג מידות שווה 358. 358 זה משיח. מם זה 40, שין זה 300, י' זה 10, ח' זה 8, כמה זה ביחד? 358. אתם רואים נשים יקרות? איך זכינו הדלקת הנרות והלל והודיה לקדוש ברוך הוא? אנחנו מתקנים בשביל משיח.
אנחנו מביאים מגאולה על ידי זה. נשים יקרות, בבקשה, שבו, תעשו את הסגולות ליד הנרות של חנוכה, חצי שעה. תלמדו את הילדים שלכם, תגידו בכל רם, הילדים יתעניינו, גם הם יבואו, לא צריך להכריח, הם יבואו לבד. ישמעו, יגידו, מה זה, מה אמא שלי עושה פה? נשים יקרות, והם יתחילו להצטרפו אליכם, שזה זכות, תינוקות של בית רבן שמתפללים ואומרים תהילים, נשים יקרות, כל התפילות שלהם מגיעות עד שערי שמיים, כי אין בהם חטא. נשים יקרות, כדאי לעשות, תסתכלו כמה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אתם רואים איך הכל קשור ומחובר. אני יכולה להביא לכם מה השעה עכשיו? 11. טוב, אז אנחנו נסיים עכשיו. אני רוצה לברך את כולנו, שיהיה לנו חנוכה שמח, שנזכה בסייעתא דשמיא, שיתגלה משיח, צדקנו במהרה בימינו, אמן. שיגיע מבשר אליהו, נביא אליהו, אליהו תשבי אליהו גלידי במהרה, ומשיך בדוד אליהו, נזכור לטוב. לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. תשמרו את הדפים בצד, עכשיו